שב ירושלים, הוא היה גר בבקע. באותו בניין שגר בו הרב הגדול, מאוד מגדול, עלו שלום רבי יהושע שרבני, שהיה אחד מגדולי הרבנים. הם גרים באותו בניין. אז הייתי פעם שם בביתם, נשאלה שאלה, בהלכה. אני לא עניתי. אני צעיר, מה אני אענה? רבנים גדולים, אני שותק. זה אמר ככה, זה אמר ככה, זה אמר ככה, ואני שותק. אומר לי, עליו שלום, בבסרי, ואתה מה אומר? לא עניתי לו. אמר, גוזרני עליך, שפח את הפה. גוזרני, גוזרני. אמרתי, בלבי, אם אני לא, אני לא חתוכתי לשניים, גזורתי לשניים, מה אני אעשה לו? אמרתי לו, בבן איש חי, פרשה כזו וכזו, כתוב אחרת. אה, בן איש חי? תביאו בן איש חי. תביאו בן איש חי, ואני עשיתי לעצמי שמדפדף. מדפדף, מדפדף, מדפדף. קודם כל סקרתי, לראות אם אני צודק בטוב אדם, אחר כך דפדפתי. אז אומר לי, מה אתה מדפדף? תפתח דבר ראשון שפתחת. טוב, אני עשיתי ברירה, פתחתי, קרא. לקחתי הספר, נשק אותו, היה כרוך בקרחת עור. לא, לא כמו שהיה אומר הדבר, נשק אותו, אמר לי, קח אותו מתנה. יש לי בבית את הספר הזה עם החתימה שלו, הספר שלו, ונתן לזה מתנה, ואני משתמש בו. יום אחד, לא, לא משנה מי בא, בא אחד מהמשפחה של אבו חצר, אמרתי לו, גם אתה תביא לנו, זה שלנו, אתה תיקח. תיקח! מה אני אעשה לו? תיקח. בלילה בא בחלום אמר, אני נתתי לך את זה, נתתי לך חכם מרדכי שילמד בו, אתה לא תלמד בו, אתה תשים אותו בארון, ליופי, כל מי שלא תגיד, קיבלתי מסבא שלי, תחזיר מהר, זה כמו מבלה. רק אמרתי לו, תשמע, אני אתן לך, אעשה לך טובה, תצלם את זה בראשון, כתב יד של אבא שלך, של הסבא שלכם.